רבי שמעון בר יוחאי, כתוב את זה בזוהר, בזוהר פרשת ויקרא, בדף י' עמוד ב', רבי שמעון בר יוחאי אומר שהשם ברוך הוא רואה שיש צדיק, אז השם ברוך הוא שמח בו ועושה את הכל בשבילו, והוא כמו אות בעולם, שיש את אותו צדיק בעולם, זה כמו אות אצל השם ברוך הוא, והשם יתברך עושה בשבילו הכל, והוא מכבד אותו השם ברוך הוא בעצמו ודואג לו, עושה בשבילו כל מה שיחפוץ בזה העולם. וזה אותם צדיקים קדושים שהיו פה בעולם, השם ברוך הוא כל כך משגיח עליהם וכל כך שמח בהם, שהם כל מה שהם התהלכו בעולם, המוח שלהם והמחשבה שלהם הייתה אחד, איך להמליך את השם ברוך הוא, להכיש ולהביא את הגאולה. כי כל המטרה שלהם הייתה אך ורק שנזכה לאורו יתברך. הגלות ארוכה מאוד, ובלי האור של השם, ובלי התפילה לשם, ובלי המחשבה, אנחנו לא רוצים ללכת על קברם רק. אנחנו רוצים לראות אותם בתחיית המתים. אנחנו צריכים להבין שהתכלית האמיתי זה לראות את רבי אברהם גרשון מקיטוב ואת כל הקדושים קמים בתחיית המתים, לראות אותם עין בעין, לראות את כל נבואת אבותינו רבותינו. אנחנו צריכים לראות ולהכיש כל שביכולתנו בשביל שתביא הגאולה, לצפות ליום הילולה של צדיק בשביל לנסות לקבל ממנה איזה ישועה וגשמיות. זה לא עניין ולא התכלית בדרך השם ברוך הוא. ושלימד רבי שמעון בתיקון ו' בדף כ"ב עמוד ב', שלא יהיה כי אב לי לבקש בני חי ומזונה, לבקש הדברים הנעלים שאותו צדיק עסק בזה העולם הזה, שהוא ביקש על גאולה וביקש על בית המקדש וכאב לו על בניין ירושלים. לצפות להילולה של צדיק זה בשביל לראות איך אני ממשיך את הרצון שלו בזה העולם, איך אני חוקק בעולם הזה את הדרך שלו, את הדעת שלו, איך אני מגלה את המלכות של השם ברוך הוא בעולם, איך אני הופך את העולם בשביל לצעוק שיש השם ברוך הוא בכל העולם כולו, וכל העולם לא שומע ולא מטה אוזן, הולכים אחרי בשר ודם, מחפשים כבוד של בשר ודם, ולא מחפשים אחר הכיסא של המלך הקדוש, הכיסא של מלך מלכי המלכים קודש וריחו, לחפש אחר רצונו של השם ברוך הוא. הגדולה של רבי אברהם גרשון מקיטוב, שהוא ראה את מורו ורבו, הוא הבין שכל העניין של מורו ורבו זה לא עניין של העולם הזה. הוא הבין שהעניין של הרבי שלו זה עניין נצחי, זה עניין ארוך ורחוק מאוד מאוד, עשה דעי למרחוק, זה עניין של גאולה, עניין של בית המקדש, עניין רחוק מאוד מאוד. והוא נקבר כאן במסירות נפש בהר הזיתים, ליד האור החיים הקדוש, ליד הרשש הקדוש, ליד כל הקדושים והתורים האלו שהיו פה בארץ ישראל, שפעלו לעשות כל שביכולתם בשביל הגאולה, שהיה רבנו הרשש הקדוש, רבי שלום שרבי, שלפני כל תפילת מנחה הוא היה בוכה ואומר להשם ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם עיני לא תהיינה רואות ואיני ראוי ושם אני ממעכבי הגאולה, תיקח אותי מן העולם הזה ועיני לא תחזנה בשובך לציון, העיקר שאתה יתברך תביא את הגאולה ותבנה בית המקדש. כך היה בוכה הרשש הקדוש בכל ערב שהיה רואה שהלחמה עומדת לשקוע ומשיח לא בא. כך היה בוכה רבנו הרשש הקדוש, ולא ידעו שהיה מסורת מפי המקובלים שהרשש הקדוש בעצמו הוא היה בדרגה של משיח השם, והוא בעצמו לא הבין שזה עליו נאמר, והוא כך היה בוכה שהשם ברוך הוא ייקח אותו מן העולם בשביל שאולי הוא המעכב לביאת המשיח. ככה הדרגות של הצדיקים הקדושים האלו וכל מה שהם התהלכו פה וכל מה שהם פעלו ועשו פה זה היה בשביל זה. צריכים להידע כולם את הכוח האין סופי שיש לכל אחד ואחד מאיתכם. אנחנו עם הקודש, אנחנו עם הנבחר, לכל אחד ואחד ממכם יש כוח אין סופי. לימדונו חכמים במסרת סנהדרין במשנה פרק ד' במשנה ה', שחייב אדם לומר כל העולם נברא אלא בשבילי, וכל אחד ואחד יש לו אחריות גדולה מאוד לעשות כל שביכולתו בשביל לקרב את הגאולה, בשביל להציל את השכינה, בשביל לשמור שלא יהיה לשון הרע בעם ישראל, שיהיה אהבת חברים, שיהיה אמונת חכמים, שיהיה כבוד בין איש לאשתו, כבוד בין אדם לחברו, ורצון שהשם ברוך הוא ירחמנו ויגלנו ביד רמה, אמן ואמן.